טוב לכם. הולנד נגד גרמניה, משחק הכדורגל דובר בימים האחרונים באירופה. תקשורת ברחבי, ובמיוחד הולנד וגרמניה, יוצאים מכליהם בתיאורים וכתבות לקראת המשחק. בהולנד קוראים לזה הנקמה על ההפסד בגמר העולמי ב-1974, ובגרמניה סומכים על יכולתה הטובה של בחרתם ובטוחים בניצחון נוסף בדרך לתואר האירופי. אבל עכשיו הגיע הזמן לשים את כל התיאורים, הפרשנויות והערכות בצד, ולתת את כן, להצטדיון. ערב טוב מרוב לצופים בפן. פן אנדר מפסו, עכשיו הקשר ארנולד מיורן מאייף מספרו. והשחקן המפורד. מספר 10, הקפטן. מרקו פן פסטן שקבע 12, גם הוא מקבוצת מילאן. מספר 13, ארווין קומן, אחיו של רונלד קומן מספר 4, הוא 13 באגף השמאלי. פרנק רייקארד מצטרף למילאן העונה, מספר 17, בלם קדמי מעולה, ועוד קשר יאן וואוטרס מספר 20. והמאמן רינוס מיכל. השוער הוא הנס ון רויקלן ורב אנדרי ון טיכלן, רונלד קומן, דרי ון אהלה, וראיתם את חרל ונדר. והנה ההרכב הגרמני, הייטה אימל בשער מקבוצת שטוטגארט. מספר 3 הוא אנדריאס ברמה, הוא ישחק מגן ימני או שמאלי מקבוצת ביין מינכן.